אנחנו עוברים עכשיו לכיכר הבימה בתל אביב, שם נמצא שמעון ריקלין. ערב טוב, שמעון. אהלן, ערב טוב, שי. תודה רבה לך, פתיח, ואנחנו מתחילים. ערב טוב לכם, אנחנו נמצאים בעוטף הבימה, ככה אירון כהן אמר לי להגיד, האמת שהוא צודק, כולנו עוטף פה של משהו, שימו לב ללוגו החדש של ערוץ 20, ואחרי שאמרנו על הלוגו החדש, אהלן ערב טוב, פרופסור נגל, צריך לברך, יום היסטורי היום, טיסה היסטורית, פעם ראשונה שהטיסה של אל על חוצה את המרחב האווירי של ערב הסעודית, בדרך לכיוון האמירויות, לאבו דאבי, יכול להיות שהתקשורת הישראלית מתעסקת פה בדברים אחרים, אולי ננסה להבין עוד מעט למה, אבל אנחנו יודעים לברך על השלום, לברך על ההתפתחויות האופטימיות מאוד, שיכול להיות שם רק בשורות חיוביות וטובות לקראת ההמשך, כי אנחנו קצת פחות חמוצים. ערב טוב, פרופסור נגל. ממה נתחיל? אתה מתרגש היום? אני בהחלט מתרגש ומתחבר לחברי הטוב מאיר בן שבת, שהתרגש מאוד, אבל לראות... אני יצא לי אפילו חלק איתך לראות מטוס ישראלי פעם ראשונה נוחת באוסטרליה או בסינגפור. כן, טסנו ביחד הרבה. זה לא אותו דבר. מטוס ישראלי של אל על עם שלום בעברית ובערבית ובאנגלית. נוחת באבו דאבי, מתקבל בברכה, לא במחשקים, עומד ראש מלל ונואם בערבית. ומאחל לכולנו, אני ממליץ לכולם, לשים לי יום אחד את הציניות והפוליטיקה. צריך להגיד, מזמין אותם לביקור בישראל? ברור שמזמין אותם לביקור ואני מאמין שזה יהיה מהר. נשים בצד את הציניות, הפוליטיקה, ליום אחד, בוא כולם נתחבר ביחד. שוב, לא משנה מה קורה, אני מניח שכולם אומרים, אומר ראש המלל ואומר גנץ, החלטנו שאנחנו לא מוכנים עדיין לחלק הביטחוני, ניסע בעוד שבועיים, מחליטים להוריד, כבר עושים מזה פוליטיקה. זה לא היה פוליטיקה, שניהם אמרו לכולם. למה אנשים פה חמוצים, פרופסור נגל? אתה חי בעמך. אתה אמרת חמוצים? לא חמוצים פה, אתה לא רואה אנשים מהשמאל שקשה להם לקבל את זה שנתניהו עושה שלום? אני חמוצים קונה במדעניה של רמי לוי. אני לא מכיר חמוצים. אני לא מכיר חמוצים, מי שאני פוגש ממש לא חמוצים. אני מכיר אנשים, דרך אגב. אתה רואה את הדרך. אני חי בתוך עמי, ככל שיותר טוב להם, יותר רע להם. כך יותר רע להם, הם לא מבינים עד כמה טוב להם. אני רוצה לעצור אותך רגע. ביום חמישי ניסיתי למצוא מקום במסעדה בחיפה, היה לי אורחי, מסעדה אחרי מסעדה אין מקום. ליטל שמש לעומת זה, מוכנה, יש לנו מקום. הערב טוב, ליטל שמש, מאבו דאבי. ערב טוב, שמעון. אני לא רואה אותו, אתה רואה את זה נראה. הפעם אתה קורא לי ממקום כלשהו בעולם, ואתה גם צודק. הפעם אני צודק, ולא נדבר בסנסקריט או בהודית עתיקה. קודם כל, ספרי על החוויות שלך. האם התרגשת בטיסה ההיסטורית הזאת, כשאת רואה באופק את המפרציות, את אבו דאבי? איך הרגשת? האמת היא שכן, שמעון, זה ממש ממש מרגש, יום היסטורי, אין ספק, לנחות כאן באיחוד האמירויות, לראות את קבלת הפנים החמה של כל נציגים מהממשל כאן, מקבלים את פנינו ואת פניהם של בכירים בממשלה, בכירים בממשל האמריקני, וגם אתה יודע, לטוס מעל סעודיה בפעם הראשונה, יש בזה משהו מאוד מאוד מרגש, לראות את המטוס של אל על מכריז, את הקברניט של אל על מכריז שאנחנו כרגע טסים מעל סעודיה, יש בזה משהו כל כך כל כך כל כך מרגש, ואנחנו כאן, הביאו אותנו כאן לסיור באיזשהו מוזיאון, מבקשים מאיתנו לא לצלם כי תכף יגיעו לכאן בכירים בממשל של איחוד האמירויות, אז הם מאוד מקפידים שלא ניכנס עם מצלמות, שלא ניכנס עם טלפונים, כדי שלא לתעד את אותם בכירים בממשל, אבל אין ספק שזה יום חג, זה יום חגיגי, יום היסטורי לכל הדעות. הגיעו לכאן נציגים מהממשלה, ראש המלל הגיע לכאן, אנשים ממשרד החוץ הגיעו לכאן כדי לרקום למעשה קשרים, לא בהכרח רק ביטחוניים, כל מה שראינו לאורך השנים, שמעון, מתחת לפני השטח, עכשיו אפשר להוציא הכל בחוץ, אפשר לדבר על זה באופן פתוח, ואפשר שכל העולם ישמע ויראה מה קורה, ואיזה קשר חזק יש בין ישראל לבין איחוד האמירויות. אכן ליטל, נדמה לי שהם הסירו את החסמים ואת החרם, ואפשר להתחיל לעשות עסקים, אבל אני רוצה לשאול אותך ביחסים הבין אישיים, אתם מרגישים חום, אתם מרגישים התלהבות שהגעתם, זה הולך להיות שלום חם?
אני חושבת שחד משמעית כן. לא היה לנו יותר מדי זמן להסתובב, אני חייבת להגיד, לא ראיתי את הרחוב כאן, את האנשים ברחוב של איחוד האמירויות, הגענו ישר מהשדה למלון, מהמלון כאן המוזיאון, אבל כל האנשים מסביבנו כל כך חמים, כל כך מסבירי פנים, מהאנשים במלון, מהאנשים שעוצרים אותנו בלובי, מדברים, אתם ישראל, איזה כיף לראות אתכם, תגיעו, תגיעו לכאן יותר, ממש ממש כיף. ולא מדברים על הבעיה הפלסטינית, כי אני תמיד רגיל שבכל טיסה, הכתבים המדיניים, או לא משנה מה קורה, תמיד, את יודע, דוחפים את הבעיה הפלסטינית. לא, לא. אנחנו יכולים לראות שימונים השנים שהבעיה הפלסטינית נדחקה אי שם, הרחק בתחתית כותרות החדשות. זה כבר לא מעניין, לא את העולם הערבי, כמעט ולא את הפלסטינים עצמם, שגם הם כבר מתחילים לצאת נגד האנשים שלהם, לצאת נגד ההנהגה. אנחנו כבר רואים שמה שמשפיע היום על בריתות, על הסכמי שלום, זה חוזק, זה אינטרסים משותפים, ולישראל ולאיחוד האמירויות יש אינטרסים משותפים כבר המון המון שנים. הדברים האלה היו עד עכשיו מתחת לפני השטח, ועכשיו אנחנו רואים את הדבר הזה קורם עור וגידים, בתקווה שגם ישפיע על משבר הקורונה שפוקד את ישראל. הדבר הזה אמור להזרים הרבה מאוד כסף לתוך ישראל, קשרים כלכליים, אנשי עסקים שמגיעים לכאן, המשרד לשיתוף פעולה אזורי שנמצא כאן, כל הדברים האלה אמורים לעזור לישראל בטווח הרחוק, לא רק שלום בין ערבים ליהודים, אלא באמת שלום שיוביל לסגשוג של שתי המדינות. ליטל שמה שמצוינת, איחוד האמירויות, אבו דאבי, הפעם זה גם נכון, ולא בסנסקריט. תודה רבה, תמשיכי לדווח לנו. בהצלחה. תודה רבה לך, שמעון, תודה. להתראות בישראל. פרופסור נגל, אני רוצה לשאול אותך, דיברנו לפני התוכנית, אמרת לי שהערב צפויה פגישה והוזמנו אליה גם נציגים סעודים למפגש בין הנציגים של המפרציות ונציגים הישראלים. אני מדייק עד לכאן. אתה ואני קוראים אותו דבר בתקשורת. אז רגע, שהאמריקאים ביקשו מהסעודים להצטרף. תשמע, מה שאני שמעתי, מקורותיי אומרים לי, תגיב למה שאתה רוצה, שקושנר בעצם נסע, כי הפרס הגדול הבא זה השלום עם סעודיה. שהסיפור הוא שטראמפ לוחץ על ערב הסעודית לעשות שלום, כאשר המנוף הוא, אם ביידן יעלה, העיצומים על איראן ייפסקו, ואיראן תשוב להיות מפלצת שתאיים על כולכם. ומה שאני עוד שומע, שה-MBS, מוחמד בן סילמן, רוצה את זה. ואבא שלו, דיברנו על זה גם לפני התוכנית, לא רוצה. אבל מוחמד בן זיאד כן רוצה. ואמריקאים לוחצים ולוחצים. ואמרתי לפני התוכנית שסוג הדרג של האנשים שיגיע היום ייתן לנו רמז למה לעתיד? עוד פעם, אני לא מומחה לסעודיה, אבל אין ספק שהפרס הגדול במפרציות זה סעודיה. האם זה יקרה עכשיו? אני לא יודע. אני מניח ש-MBS הסעודי, בטח MBS הישראלי, רוצים את הדבר הם הזה. הם רוצים את זה. הם רוצים. אני חושב שהדרג שהסעודים, אם ישלחו לשיחות, יאמר משהו על ההמשך. אני משוכנע שהאמריקאים מאוד רוצים להביא את הסעודים אל השולחן. ושאלת אותי גם על מה זה אומר לביטחון. בסוף זה סמן ראשון. זה מי שפורץ את הסכר. זה מי שפותח בצורה ברורה את התוכנית ההפוכה. להתחיל קודם שלום עם המזרחיות. להתחיל מסביב ואז לבוא לפה במקום לפה או לשם. שהפלסטינים יראו שמאחוריהם לא עומד אף אחד. אתה פרסמת מאמר בניוזוויק. אני רוצה לדבר איתך. פרסמתי היום מאמר בניוזוויק, ואני מניח שהוא גם יפורסם בעברית, יחד עם ידידי מרק דובוביץ' מה-FDD. הנקודה המרכזית היא איך מתמודדים מול איראן בחודשיים הקרובים עד הבחירות. תראה, בסוף, בינתיים, בשבועיים האחרונים, האיראנים ניצחו. בצורה ברורה. איך? איך? האמברגו על הנשק, ארצות הברית לא הצליחה להאריך אותו. הטילו האחרים, לא היה צריך אפילו וטו. הנושא של הסנאפבק, חזרה לסנקציות, ארצות הברית שמה אותו על השולחן, כי אם זה יתקבל ומותר לה לבד לעשות את זה, מנסים עכשיו לומר שהיא לא יכולה, כי היא יצאה מההסכם. אם זה קורה, באוקטובר האמברגו נשק, גם על הקונבנציונלי, גם על הגרעין חוזר. חוזר. אבל בעוד חודשיים יש בחירות. חלק מצוותי העבודה של ביידן מכינים כרגע ניירות, שכשאני קורא אותם, יצאו החוצה, כשאני קורא אותם אני נחרד, הם משתמשים אפילו באותם מילים שהשתמשו האמריקאים ב-2012. של ברק אובמה. CBM, Confidence Building Matters. בוא נלך עם האיראנים, בוא ניתן להם הקלות. הדבר הזה יכול להוביל אותנו לאסון
שניתן לאיראנים... ומצד שני ללחוץ על מוחמד בן סלמן, כשהוא קורא את זה, הוא אומר, אני צריך להבטיח את טראמפ, אני אעשה שלום, אני אעשה טקס בוושינגטון, אני אבטיח את הניצחון שלו, או יתרום לו. הקטע, המינוף האיראני, האמריקאים והישראלים לא צריכים להפריע להם, צריך לשמש את האמריקאים כדי להביא את האיראנים, כי האיראנים באמת, מה שהם חוששים ממנו, זה הסעודים. מה שהם חוששים ממנו זה האיראנים, ופה ישראל, סעודיה, האמירויות, הם באותה, נקרא לזה, באותה שכונה. עכשיו, צריך לוודא, ולכן אחד הדרכים הם, וזה אותו מאמר שציטטת, שכתבתי, כן. צריך לוודא שבונים קיר של סנקציות, שמתבסס בעיקר על התחום של טרור, זכויות אדם, טילים, שאי אפשר יהיה אחר כך להוריד אותו עם ביידן עולה, ולחזור לגרעין. ליצור מציאות חדשה. ליצור מציאות שאומרת אין JCPOA, אין הסכם גרעין, אין JPOA שעוד יותר גרוע. זו הסיבה שאיראן, זו הסיבה שאיראן לא אוהבת את מה שקורה, שטורקיה, אנחנו רואים אותם מתחילים להתרוצץ. הטורקים זה סיפור אחר לגמרי, פעם נדבר עליהם לחוד. האיראנים לא אוהבים, זה ברור. הם רואים את הסעודים. תזכור שהסחר והכלכלה האיראנית תלויה מאוד באבו דאבי, כי חלק גדול מהסחר שלהם עובר דרך אבו דאבי. יש להם את בנדר אבאס, את הנמל מהצד השני. למה הם צריכים את אבו דאבי? כי אבו דאבי זה אב, זה מה שנקרא צומת מרכזית מאוד של מסחר, ושם כשרואים כסף לא מהססים. שוב, חברים טובים שלנו עכשיו הולכים את אבו דאבי, אולי נצטרך לדבר איתם על איך חוסמים את ה... מה שנקרא עקיפת הסנקציות על איראן דרך אבו דאבי, כי אין לי ספק שמסחרית הדבר הזה קורה. איראן צריכה את אבו דאבי, לכן שים לב, האיראנים אומרים לא, אומרים לא, אבל הם לא מתלעמים מול האמירתים. כי הם נזרים, הם לא רוצים למתוח את זה יותר מדי. כי הכסף שלהם, עוד מה שיש להם, עובר דרך בחלקו אבו דאבי ודובאי. יש פה משחק כוחות מעניין, החודשיים הקרובים עד הבחירות, אחר כך חודש וחצי, לא משנה מי יבחר. ומי שהולך להיות בבית הלבן... אמר לי גורם בכיר, ימים מאוד מעניינים לפנינו. ומי שהולך להיות בבית הלבן, לא משנה אם זה טראמפ או ביידן, דברים הולכים לקרות ולהשתנות, אנחנו צריכים לוודא שהם משתנים לטובה ולא לרעה. מה שקורה כרגע באבו דאבי, זה סמן ימני, אני, מה שנקרא, מחזק את ידיהם של כל מי שנמצא שם, הם עוסקים עכשיו בשיתופי פעולה אזרחיים. אני בטוח שיהיה לזה המשך, הרבה חברות ואנשי עסקים בישראל לומדים ומחכים, אני מכיר כמה מהם, חלקם אפילו פנו אליי, אני לא בעסק כרגע. אחרי זה יבואו הדברים הביטחוניים, אני רק רוצה לסיים דבר אחד. רגע, תן לי לסיים עם השאלה שלי, בסדר, תשמע, אני אעשה פה מעשה שאני לא עושה בדרך כלל, אבל נדמה לי שזה בסדר לומר, שבאחד הטיסות שלנו מאיר בן שבת אמר, שמעתי אותו אומר למישהו אומר, שהמצב עכשיו מאתגר את חזון הנביאים. ואני שואל אותך אם אנחנו לפני ימים היסטוריים. אני לא אוהב לדבר ברמות האלה של, אתה יודע, יש משק כנפי ההיסטוריה, הכל. בואו ניתן לאירועים לעשות את עצמם. בואו קודם אנחנו בישראל נחבר ולא נפריד. יש דברים שכולם צריכים להתאחד מולם. לדוגמה, מה שקורה כרגע באמירויות. ולכן אני רוצה להגיד משפט שאני כאילו סותר את עצמי. בסוף פרסמו כתבות ראשיות, כותרות על... מה אמר או לא אמר ראש הממשלה בזמן ההסכם, אישר או לא אישר, ואני התראיינתי על זה הרבה, גם אצלך, גם אצל אחרים, ואני אמרתי, אני מאמין גם לראש הממשלה שלא אישר, אני מניח ששאלו אותו, ואני גם מזכיר שכראש מל"ל אני הייתי מדבר עם אלופים ואנשים בצה"ל, כל הזמן לא הייתי חושב לשאול, היה תקופה קצרה אחת אחרי, אבל בגדול מדברים. בפועל, עולה ג'ארד גושנר, עולה הנשיא ואומר, ראש הממשלה לא אישר, אנחנו... רוצים למכור. יעקב, זה תירוץ לתקוף את נתניהו, יעקב, אתה איש טוב. אנחנו רוצים למכור, ואנחנו מקווים שהשלום הזה יקדם. לוקחים את המשפט הזה, שאומר, ראש הממשלה לא אישר, ומה הכותרת? הנה, אומר ג'ארד קושנר וזה, שראש הממשלה אישר. פרצופה של התקשורת הישראלית, זה לא חדש. חברים, בוא נצמד למציאות, ולא ניתן לעובדות שלא לבלבל אותנו. בקיצור, העובדות הן העובדות, אי אפשר לגרום... בוא לא ניתן ללא עובדות לבלבל את העובדות. בוא לא ניתן לפייק ניוז לבלבל אותנו. אני כעיתונאי ותיק ששונא פייק ניוז, מסכים עם כל מיני השחק. תודה רבה. פרופסור יעקב נגל, נעמת לנו מאוד, תודה רבה. תודה רבה, ושיהיה שנה טובה אם לא נראה אותך עד אז. שנה טובה גם לך ולכל משפחתך, וכתיבה וחתימה טובה. אנחנו רוצים לפרנסה, תכף יהיה איתנו פה ארי שביט. אנחנו נדבר באמת על המצב והתייחסות פה במדינת ישראל לסיפור. חמוצים, לא חמוצים. כמה דקות ונחזור, בינתיים לנגב את הזיה גם.
חזרתם אלינו, אנחנו כאן בעוטף הבימה, או בפשטות בין הבימה להיכל התרבות. ערב טוב, ארי שביט. ערב מבורך. הזכרת לי בדיוק, אתה יודע, אני עושה כאלה דברים שפעם דיברנו ואמרתי לך שלנתניהו תמיד יש איזה קלף שאף אחד לא רואה אותו. נכון מאוד, היה פה, אבל בוא נלך, אתה יודע, אנחנו תמיד הולכים לנתניהו ונגיע אליו. בוא נתחיל מההתחלה, יאללה. אני אומר לך, כישראלי, כיהודי, זה אירוע ענק. עכשיו, חס וחלילה, עוד דברים יכולים להשתבש, ואני רוצה, תמיד צריכים להיות זהירים במזרח התיכון, הכל יכול להיות. אבל מטרידה אותי מאוד הגישה באמת החמוצה אליו, כי אני חושב שפוטנציאלית זה פשוט אחד האירועים ההיסטוריים הגדולים בתולדות ישראל. זה השלום השני בחשיבותו, הרבה יותר חשוב מהשלום עם ירדן, ובוודאי... עד כדי, יותר חשוב עם ירדן שהיא שכנה שלנו? לחלוטין, לחלוטין, כי השלום, מה קורה? הרי כל אלה שטוענים רק נורמליזציה ולא היה מלחמה. עם ירדן היה לנו 24 שנים שלום בפועל לפני השלום. ופה יש אירוע שהוא פוטנציאלית משנה את המזרח התיכון. עכשיו בואו נדבר מה קרה. היה לנו שלום ישן. מה זה היה השלום הישן? השלום היה מושן, היה מוסס על שטחים תמורת שלום, שזה נתן לנו בגין עם מצרים, ועל אוסלו שאמרו, המרכזיות הבעיה הפלסטינאית. בלי פתרון הבעיה הפלסטינאית אין שלום. בניגוד לתזה של נתניהו. פה יש שלום הפוך, שאומר לא שטחים תמורת שלום, אלא שלום תמורת, שלום תמורת התעצמות הדדית, ושוליות הבעיה הפלסטינאית. זאת אומרת, זו תפיסה הפוכה. עכשיו, למה זה קרה? זה קרה בגלל שבעצם אנחנו עומדים ביחד, תשמע, זה ברית המתונים מול איראן, זה ברית המודרניים שרוצים חיים וחדשנות, וברית היתומים. זה שתי מדינות שמודאגות מאוד מזה שאמריקה נסוגה מהמזרח התיכון, ומבינות שהן חייבות לעבוד אחת עם השנייה. ברית היתומים זאת... זה יפה. עכשיו, אני אגיד לך משהו על שכננו, עלינו אנחנו יודעים. הערבים של איחוד האמירויות, לא כאן למפרץ, זה הערבים שחלמנו עליהם 100 שנה. כשחיים וייסמן... הם שולחים לנו סרטונים לש... אריה, הם מברכים אותי לשבת שלום. שולחים לי שירים לשבת, אתה מאמין? חיים וייסמן נסע לעשות שלום עם אבן צהוב ב-1919. על זה הוא חשב. זה באיחור של 101 שנים. עכשיו, למה? כי הם אוהבי חיים, הם פרגמטיים, הם מעשיים, הם ממזרים. כמעט כמוך. זה בדואים ממזרים, מודרניים וחכמים, שלא מוכנים להיות תקועים בעבר, ומה התזה הבסיסית שלהם? אנחנו לא ניתן לפלסטינאים להרוס אותנו כמו שהם הרסו את עצמם. ארי, סבבה, אבל הזה, הגיע הזמן לדבר על הפיל שבחדר. אוקיי. למרות שאנחנו לא בחדר. אוקיי. ולמרות שהם פה גם פיל. אוקיי. שזה מדהים. אוקיי. הפיל בחדר אומר, התזה בימין אומרת כזה דבר, עוסקה פה פריצת דרך היסטורית, השמאל לא מסוגל לפרגן לנתניהו, על השלום תמורת שלום, שפעם להגו לו על זה, על השלום הכלכלי על זה, והנה, זה קורה. אז כך. אז הם מדברים, רגע, סליחה שנייה עד סוף השאלה, אני ראיתי אנשים בשמאל שמדברים, איך אפשר בכלל לעודד את ההסכם שלום הזה, כי התפיסה הסביבתית, תקשיב טוב, של איחוד האמירויות בעייתית, בתפיסת זכויות האדם, וה-F-35, ותשמע, זה פשוט לא יאמן. זה פשוט לא יאמן. השמאל חובב שלום. לפחות על זה זה היה אקסיומה. תרשה לי להרחיב את העירייה. קודם כל יש בעיה עם הציבור הישראלי באופן כללי, שכיוון שנמאס לו מהשאלה הפלסטינאית, והשאלה הערבית, והשטחים, גם מתנחלים וגם פלסטינאים נמאס לו, מאז האינטיפאדה. הוא לא חי את הנושא הזה, ולכן יש איזה... והקורונה... אבל הימין שמח, ארי. רגע. עכשיו, תכף נגיע לימין. עכשיו, לשמאל יש שלוש בעיות. שלוש עצמות תקועות בגרון. אחד זה שלום של ביבי, שתיים זה שלום של טראמפ, ושלוש זה שלום בלי פלסטינים. שלושת העצמות האלו גורמות לזה שאי אפשר לשמוח. השמחה היא מאוד חלקית. אני לא אגיד, יש הרבה אנשי שלום ואנשי שמאל שכן שמחים ובעד, אבל בגדול אין את ההתלהבות. אבל אני אגיד לך משהו על הימין. הימין לא מבין שלמרות כל מה שאמרתי עכשיו, ושזה שלום בלי פלסטינים ובלי ויתורים בטווח הקצר, השלום הזה יאתגר מאוד את הימין הישראלי. השלום הזה לא יאפשר לעשות סיפוח. השלום הזה לא יאפשר ארץ ישראל שלמה. השלום הזה בסופו של דבר משלים את הסיסמה של שלום עכשיו, טוב שלום מארץ ישראל שלמה. אף אחד לא מקבל, אתה צודק, תן לי שוב חשוב, אני רוצה להסכים איתך. תראה, אני, כששמעתי, הייתי עם ראש הממשלה באגף, אתה יודע, באגף המזרחי, מערבי, בבית הלבן בטקס, ורקדתי וצחקו עליי, והמשיכים לצחוק עליי. וכששמעתי על איחוד האמירויות, אני צריך להגיד, אני מודה שאני מעדיף ריבונות על פני כל דבר. קודם כל, לקבוע את הגבולות וכו' וכו'. אומר לי מי שאומר לי עכשיו, אני רוצה לקחת איתך הלאה, כי דיברנו על הקלף של הקוסם.
שאי אפשר לעשות ריבונות אם אתה רוצה את ערב סעודית במשחק. ואתה צודק שהימין הישראלי צריך לעשות פה ויתור ענק כדי לקבל את השינוי בעיניי, את המזרח תיכון החדש הזה, כי מוחמד בן סלמן הבהיר, אם יש ריבונות, חבל אתה לטלפון. אם אין ריבונות, אני מסכים, אבא שלו עושה לו בעיות, הישיש והחולה, אז הוא לא מקבל. ואתה צודק שהימין בבעיה, אבל הימין הביביסטי, שאתם קורא הביביסטי, אבל אני קורא לו הימין הליכודניקי הנהדר, הוא באמת רודף שלום. לגמרי. הוא הציבור הכי רודף שלום פה. אז תשמע, לכן... הוא אומר, חברים, אם אני יכול לעשות שלום... לכן אני אומר לך... לי יש בעיה, כי אני בא בימין המתחלי גם. השלום הזה מאתגר את השמאל, שצריך לתמוך בו בכל הלב, למרות כל ההסבות. מצד שני, הוא יוצא, הוא מאתגר את הימין. כי הוא קונסיסטנט, הוא מתאים לתפיסה הימנית שמדברת על עוצמה, על כוח, על חומת ברזל וכן הלאה. הוא ממקשים את כל ז'בוטינסקי ונתניהו ואת הכל. אבל הוא ייצור מציאות חדשה. עכשיו תשמע, אתה אומר סעודיה, אני מעריך, הלוואי ואתה צועק, אני מעריך שסעודיה לא באה מיד, אבל יש... אני אומר לך שקושטר נמצא שם כי רוצים. רגע, זה שהוא רוצה זה בטוח. רוצים, בחיים זה... אבל בוא נגיד לך מה החזון. החזון הוא 2-3 מדינות שמצטרפות בטווח של חודשים, 5 מדינות בטווח של שנה. דומינו. ופוטנציאל של 7-10 מדינות ערביות. אם זה מה שיקרה, תשמע, זה קרוב לחזון הנביא. זאת אומרת, יהיה לנו טבעת של שלום שתקיף את ישראל, אז נבוא לפלסטינאים, אבל אז צריך לשלם גם לפלסטינאים מחירים מסוימים, אבל זה לא יהיה השלום הישן, זה לא יהיה גבולות 67, זה לא יהיה התפיסה הישנה, אבל יהיו פה גם פשרות שהימין יצטרך לשלם. אני אומר, אתן לך עוד דבר שהמקור הבכיר אומר לי, בסדר? הוא טוען שב-2018 MBS מזמין את אבדאללה, זה סיפור, האשמים שהיו שומרים של הקאבה במקה, והבריטים זרקו אותם ונתנו להם את עבר הירדן, והוא ב-2018 אומר לו, או שאתה מסכים לביג ג'ורדן, שזה אומר, חלק יהיה ישראל, תקבל כמה פירורים, ואת השאר הם רוצים את הלינקג' בין ירדן לבין יהודה ושומרון. ואני אומר לך, ארי, כאחד שאני יודע שחוקר את זה הרבה, מי שאני מדבר איתו הוא בקי, וזה על השולחן גם היום. תשמע, לסעודיה יש בעיית לגיטימיות, ולכן צריך להיזהר. היא מאחורי התהליך, היא רוצה את התהליך, היא נותנת לאמירויות לרוץ קדימה. אני אומר לך, אנחנו קודם צריכים לעבוד עם האמירויות. אלו פוטנציאלית באמת אחים, שכנים באמת טובים. אם זה יעבוד טוב, אסור לנו לחנוק אותם באהבה, אסור לנו לחנוק אותם ביוהרה, ואסור לנו, ואנחנו צריכים להיות זהירים. אני כבר אומר לך, ממקורותיי אצלם, הפוליטיקה הישראלית מטרידה אותם. הם כבר רואים את הפוליטיקה הישראלית, הם קצת נדמים. הם חשבו שאנחנו חכמים, הם רואים את הפוליטיקה שלנו, הם קצת נדמים. הם לא יודעים את זה. אז קודם כל צריך לעבוד על זה, ואז להרחיב את המעגלים, ובסוף, במובן מסוים, לשלום הזה, קודם כל נפלא כשלעצמו, בית, יש בו פוטנציאל בסוף של אחדות ישראל. כי זה מגישה שהיא לא הגישה של הימין המסורתי, היא ודאי לא הגישה של השמאל המסורתי, ותשמע, יש פה סיכוי לשלום בישראל ושלום על ישראל. אתה יודע מה, אני רוצה שתישאר איתם, לא הייתי צריך לפרד ממך, אבל יש פה את יאיר פינק, מעניין אותי לשמוע גם אותך, נעשה פה, ננסה לעשות דיאלוג. בסדר, ערב טוב יאיר פינק, מנכ"ל דרכנו, איש שמאל, מפלגת העבודה, היית בפריימריז. בוא ננסה לדבר ברצינות, בסדר? אתה שמח על מה שקורה? אתה שמח. חד משמעי. אתה גם רוא? אני חייב להגיד שאני, בניגוד אולי לטוויטר שלכם, אני ראיתי דווקא יותר אנשי שמאל שמחים מאנשי ימין. אני ראיתי יותר אנשי ימין תוקפים את נתניהו על זה מאשר אנשי שמאל. כלומר, אז יכול להיות שזה, לא יודע, לא מסתדר לתיאוריה. כלומר, שהם מדברים איתך, לא. תשמע, לא, אמרתם, אתה רואה את התקשורת, הקשבתי. נכון? לא, אתה, תשמע, אני לא ממציא את זה. אתה רואה את התקשורת, אתה רואה במה היא מתעסקת. יש לי חשד שאם איש שמאל היה מביא את השלום הזה, הראינו פה גיליונות חגיגים בדגלי כחול לבן, ופסטיבלים, אני לא רואה את זה. כל התקשורת היום רק מדברת על זה, מבוקר עד ערב. כל המטוס מלא בעיתונאים, שוב, אני לא צורך תקשורת זה, אבל אני מסתכל בטוויטר, ראיתי את השער של ידיעות אחרונות, אני לא יכול עם זה. ראיתי את השער של ידיעות אחרונות היום, חצי או 3/4 מהשער על השלום. אתה לא רואה חמיצות בשמאל, אתה לא רואה אנשים שאומרים... ארי שביט אמר עכשיו. תראה זה יופי, קיבלנו גם שלום וגם ביטול הסיפוח. לא, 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 זה פחות יפה. זאת אומרת, אין מהלך יותר טוב מזה. בינתיים, אבל ארי שביט אמר לך שיש 3 עצמות שתקועות בגרון של השמאל הישראלי. אם אני אחזור הרב, 1 שזה נתניהו עשה, 2 שטראמפ עשה, 3 שאין פלסטינים שמעורבים בזה. אל תלך, ארי. אילו, יש עצם אחת שתקועה וקוראים לה נתניהו.
עכשיו, לא בגלל שזה נתניהו, פשוט כי זה ראש ממשלה עם שלושה כתבי אישום, ואנחנו חושבים כמו נתניהו של 2009, שאמר שראש ממשלה עם כתבי אישום, או אפילו אמר את זה על חקירות, לא יכול לכהן כראש ממשלה. אבל איך זה קשור עכשיו? זה קשור להכל. כי נתניהו אמר... רגע, תן לי רק לסיים, אפשר לסיים משפט? קודם כל אמרתי שאני מברך על השלום, ואני חושב שקדושת החיים, קדושת החיים גוברת על קדושת האדמה, ואני חושב שטוב מאוד שנתניהו עשה את המהלך הזה. אבל? לא, אין אבל לגבי זה. אני חושב, כמו נתניהו ב-2009, שראש ממשלה שיש נגדו כתבי אישום, ראש ממשלה מושחת, עושה רע למדינת ישראל, ואתה רואה מה קורה כאן. אתה אומר שהוא מושחת. הוא לא מושחת. לא אני אומר. הוא אמר על ראש הממשלה הקודם, לא עם כתבי אישום, הוא אמר חקירות ובעייתי לנהל מדינה. בסדר, אבל כל עוד שלא קבעו שהוא מושחת, כל עוד שבית משפט, תראה איך אתה לוקח אותי לפוליטיקה. רוני אלשיך, רוני אלשיך, רוני אלשיך, המשטרה אמרה, הפרקליטות אמרה, היועץ המשפטי, כולם אנשי ימין, כולם אנשי ימין, הם קבעו שהוא מושחת, לא אני. הם לא יכולים לקבוע, זה לא בסמכותה. זה בית משפט קובע. אבל אתה מבין מה הרשבית אומר לך? אבל זה שהוא מושחת, זה לא רק ברמה. אתם בעצם סכנה לביטחון הלאומי. למה? הפוך. לא, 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 אני לא אמרתי את זה, אני נסה להוכיח. חבר'ה, תעזרו אחד לשני. למה? כי יושבים אנשים במפרציות, ואצלהם הם שמחים. פעם שיש לנו מדינה ערבית, בישראל יצאו בצהלות, והמדינה הערבית היו פה, כל האמירויות צוהלים שולחים שירי לשבת, והם שומעים חלק גדול מהמדינה אומר, ראש ממשלה לא לגיטימי, הוא בעייתי, האם אתה לא חושש? זה לא חלק מהמדינה. דבר איתו בשמאלנית שהוא יגיד. ואלשך אמר, השמאלני עוכר ישראל, זה מנדלבליט עוכר ישראל, זה הפרקליטות. זה לא אני. אתה רואה? אתה רואה? אתה רואה? אנחנו לא מכירים, בואו נמחה שני דברים. א', יש לי אהדה גדולה לתנועה שלך דרכנו, וב', אגודה ספציפית אליך, למרות שאנחנו לא מכירים. חשבתי שזה מקסים שיש איש כמוך, חובש כיפה, איש שלום, איש ליברל. אני אומר לך, העצה הכי טובה היום לשמאל הציוני בישראל, זה להסכים חומה סינית. חומה סינית, את המאבק על בית המשפט והשחיתות סבבה, והפגנות סבבה. אבל במקביל, בגדול, בענק, לא בחצי פה, לבוא ולהגיד, פה כולנו מאוחדים, פה אנחנו הולכים על זה ביחד. עכשיו אני אתן לך דוגמה, אתה בחור צעיר, אני פחות לצערי. ב-77, כשבגין עלה לשלטון, היה חרדה נוראה בשמאל, שהיה הרבה יותר חזק, והיום זה בדיחה לעומת אז, הוא נראה פשיסט וזה. כשהוא הביא את השלום כמה חודשים אחר כך, היו כמה ספקנים והיו כמה קיבוצים. בסוף הלכו עם השלום שלו. אז ניהלו את המאבקים... ודרך אגב, הוא המציא את האג'נדה של שטחים תמורת שלום. אמרתם שמישהו שהשמאל המציא את זה, הימין המציא את זה. אם השמאל רוצה לחזור לשלטון ולהיות רלוונטי, את המלחמה נגד נתניהו, סבבה, עד הסוף. אבל במקביל, פה היו צריכות להיות חגיגות שלום עכשיו. למה אין פה חגיגות שלום? יש בטוויטר. אנשים לא יוצאים מהבית, יש בטוויטר. לא, בטוויטר אני בטוויטר, אני לא בתקשורת. אני רוצה לשאול אותך שאלה, תשמע, יאללה. רק אני רוצה להגיד מילה אחת. לא, לא, שוב יועץ המשפטי וכל זה. לא יועץ המשפטי, משהו אחר לגמרי. אני חושב שגם השמאל, הנה אני מתחבר לדברים, צריך לעשות הפרדה בין שמאל ציוני לשמאל לא ציוני. אתה צודק בזה מאוד. ואני היום ניהלתי למשל ויכוח בטוויטר, עם מישהו שקוראים לו מוסי רז, שאני מעריך אותו על הרבה דברים, אבל כל הקשר שהוא אומר שאנחנו אשמים ואנחנו אשמים ואנחנו אשמים וזה בגלל הכיבוש, יש פה, אני חושב, יש פה פיגועים 120 שנה, ולא קשור לחיילים ולא קשור לכיבוש. ואחרי שאמרתי את זה, אני חושב שהאינטרס הציוני שלנו הוא להיפרד מהפלסטינים. בסדר, נו, וזה השמאל הציוני, זה המרכז שמאל הציוני. הצלחנו, אתה צדקת בחזון העצמות היבשות של ארי שביט, הצלחנו לדחוף את הפלסטינים גם לאמירויות. תגיד לי, עכשיו בכנות, בוא נדבר בידידות, אנחנו בחודש אלול. אם נתניהו מביא שלום עם סעודיה, בחיית, כמה אנשים להערכתך קופצים מהגגות בתל אביב? קופצים מהגגות משמחה? מתאבדים, לא, לא משמחה. קופצים, קופצים, פלסטינים, מושרת, משתגעים, כמה? כל הסכם שלום שהוא יביא, אני חושב שמרבית אנשי המרכז שמאל ישמחו, ואני חושב שגם אנשי כחול לבן ישמחו, ואני חושב שזה על הכיפה, זה לא סותר את זה שהוא ראש ממשלה מושחת. אז הוא יקפצו, אני מאוכזב, אנחנו כנראה קוראים עיתונים אחרים. אני מאוכזב מאיזשהו ניסיון להקטין ולגמד את זה, ואני אומר, אני לא המאבק בנתניהו, ומי שחושב שהוא מושחת שילחם, הכל בסדר גמור. ואני מתנגד לאלו שפוסלים את המחאות וכל זה. אבל, חבר'ה, יש פה אירוע ענק. עכשיו, בואו נחשוב, איפה אנחנו? אנחנו בשנה שכולה ג'יפה. פה קורונה, ופה משבר כלכלי, והפוליטיקה נראית בה. פתאום קרה, אני אומר לכם, אני פה, אני לא דתי, אני לא שומר מצוות, אני אומר לכם, אצבע אלוקים.
זאת אומרת, התהליך הזה... ארי שביט עצמי אלוקים! אני אומר לך, התהליך הזה... חבר'ה, וואו! התהליך הזה יותר גדול... חבר'ה, תביאו עזרה ראשונה, אינפוזיה ליאיה. התהליך הזה של השלום הוא יותר גדול מכל השחקנים. הוא יותר גדול מנתניהו, הוא יותר גדול מטראמפ, והוא יותר... עכשיו, דרך אגב, אני רוצה להגיד לכם שוב, מי שחייבים לו המון פה, זה החברים החדשים שלנו מהאמירויות, במידה רבה הם הובילו את התהליך, לא רוצים להיכנס לפרטים. אבל לא, אני לא נכנס לחשבונות האלו. בגדול, יש פה אירוע גדול מכולנו, בוא נחגוג אותו, בוא נתמוך בו, ואת המאבקים הפוליטיים... תומכים זה לא מאבק פוליטי, זה מאבק הדמותה של מדינת ישראל, ואם נתניהו ממשיך להיות כאן ראש ממשלה, מדינת ישראל פשוט מגיעה למלחמת אחים. בסדר, אנחנו נלחמים בנתניהו ובעד השלום, בעד השלום ונגד השחיתות של נתניהו. תגיד תודה. אומר תודה על השלום, ואומר נגד נתניהו על השחיתות. חזון העצמות היבשות של ארי שביט. צודק. יאיה פינק, תודה רבה לך, ארי שביט. תודה רבה לך, אחלה חזון. מעניין מאוד. אנחנו יוצאים לפרנסה, אנחנו מיד נחזור לפה. עוטף הבימה, אל תלכו לשום מקום. חבר'ה, אתם לא מבינים איזה חום פה, אני פשוט מזיע, אני לא רוצה להגיד לכם כמו מה. ערב טוב, ניסי חלבלי. ערב טוב, מה שלומך? נכון, אתה מתנועת מצוין, חוץ מהחום. לכבוד השלום עם האמירויות, תביאו אותו לפה. לגמרי. אתה מה? אתה מתנועת? מתנועת דור העתיד. ואתם שולחים מכתב ניזם לשר החינוך, גלנט. נכון, לא יודע אם לקרוא לזה ניזם, אבל כן לבוא וקצת להתעורר, בדיוק. כי מה? מה הבעיה? אז בעצם אנחנו, תנועת דור העתיד, תנועה שבאה בעצם בני נוער, עבור בני נוער, לעשות את השינוי הזה במערכת החינוך, ובאמת אנחנו כבר בשנתיים האחרונות עומלים ועובדים, אבל אנחנו רגע, אנחנו ממש ערב פתיחת שנת הלימודים, וממש בעינינו מערכת החינוך לא מוכנה לאתגרים שעובדים מולה כרגע, באופן כללי וספציפית בפרט לתקופת הקורונה, בין אם זה במרחב האקדמי ובין אם זה במרחב החברתי, ואנחנו פה בעצם לקרוא לשר החינוך לבוא ולהקים את הצוות הזה שיכלול את בני הנוער, ובאמת שאנחנו נוכל לבוא ולהכוון ולעזור בעניין. ניסה, אתה יודע מה התאריך מחר? הראשון בספטמבר. נו, גוד מורנינג אמריקה. ואיפה הייתם כל הקיץ? אז בעצם אנחנו עובדים ממש כבר שנתיים על העניין הזה. במהלך הקיץ הייתה לנו עבודה ארוכה ומאוד מאוד אינטנסיבית וקשה, ובאמת אנחנו הוצאנו מסמך המלצות שמבוסס על סקרים שעשינו על 10,000 בני ובנות נוער מכל הארץ. מה זה עשיתם סקרים? איפה יש את הכסף לדור העתיד? אז, אתם תנועה פוליטית? לא, אנחנו לא, אנחנו תנועה לגמרי א-פוליטית, okay. שבאה באמת ממקום של צורך ומצוקה. אנחנו באמת מאמינים שבני הנוער יכולים להיות במקום הרבה הרבה יותר גבוה. צורך ומצוקה של בני הנוער? לגמרי, של בני הנוער. אתה יודע מה? עזוב שנייה את מערכת החינוך. מה המצוקה הכי גדולה היום של נער? רואים אותך גם הורים עכשיו. מה אנחנו כהורים צריכים להיות קשובים, ואנחנו לא מבינים על הנוער של היום? אז אני אתייחס לאיזושהי תקופה, לאיזשהו זמן של בעצם חטיבות הביניים, שבעצם רוב התלמידים בחטיבות הביניים נופלים בין הכיסאות ולא מקבלים... זה גיל מאוד קשה גם. גיל מאוד קשה, כן. ולא מקבלים את התמיכה המתאימה להם. באמת, אנחנו קוראים לחטיבות הביניים ממש החור השחור של מערכת החינוך. מקום שלא ברור לאן הולכים ומה אנחנו אמורים לעשות, ושוב, התמיכה הזאת. מורה היום הוא לא צריך רק לשפוך את הידע. יש לי בפלאפון את כל הידע שבעולם. המורה צריך להיות המנטור והמלווה שלי כל יום ויום. זה לא קצת גישה פוסט-מודרניסטית שכאילו בוא נתחבק, peace and love, ואנחנו פשוט נוציא אנשים שהם פשוט בורים וחסרי השכלה? אז להפך. במקום וכל הזמן כולנו... להפך, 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 להפך. שוב פעם. בוא... All we need is love. אם תסתכל על בן נוער שמקבל את התמיכה הזאת, אתה תראה גם את השיפור בציונים שלו. וכשאני אומר תמיכה, אני לא אומר רק תמיכה של באמת peace and love, אלא בתמיכה הפדגוגית והלימודית היומיומית, ושמאחורי כל בן נוער יעמוד מי שיעזור לו בכל דבר שהוא יצטרך. ואנחנו לגמרי שמים את הדגש על שאיפה למצוינות בלשון, במתמטיקה, במדעים, באנגלית, זה דברים שהם מאוד מאוד חשובים לנו. גלנט צופה בנו קבוע. אני מקווה. שיהיה לכם בהצלחה. תודה רבה לך. המשך ערב טוב, תודה רבה. ערב טוב, נגיע את הזיעה, אני עוד לא יכול. ברוך ידיד באולפן, ערב טוב. ערב טוב, שמעון. תודה לך. תספר לי תגובות באמירויות, תגובות בעולם הערבי על הביקור ההיסטורי. טוב, קודם כל צריך לומר שהתקשורת הערבית כל כולה סביב העניין הזה, אי אפשר להתעלם ממנו, מה שהופך את טיסה 971 של אל על לטיסה המפורסמת ביותר בכל הזמנים, לפחות בתקשורת הערבית.
אפשר לראות בתגובות את החלוקה המאוד מאוד ברורה בין חלקי העולם הערבי היום 2020, בין המחנה המתון, המפרציות, האמירויות כמובן, המצרים, אפילו הסעודים, אל בין המחנה הפרו-איראני, אני מדבר על החיזבאללה, אני מדבר על החמאס, על עוד אי אלו מדינות אחרות סביב הציר הזה. מוסכם על כולם שמדובר... רגע, ברוך, עד כמה... ברוך, עד כמה המחנה, נקרא לו מחנה המלחמה, עד כמה המחנה הזה מוטרד מהדגל כחול לבן באמירויות? הייתי אומר שיש איבה רבה מאוד מצד המחנה הזה. צריך לומר שבין האמירויות לבין הטורקים מכאן ולבין האיראנים מכאן, יש גם מתיחות בימים האחרונים, גם סביב ההסכם הזה, אבל מהתגובות אפשר לראות מוטרדות רבה מאוד, אפילו איבה רבה מאוד, במחנה הפרו-איראני, במחנה הלא מתון. זה מוצא גם ביטוי בשעות האחרונות גם ברצועת עזה, הכוחות הלאומיים אסלאמיים, ועדות ההתנגדות, אפילו הפתח, שלא לדבר על החמאס, כל כולם בלשון או מאיימת או לשון בוטה מאוד של שנאה ואיבה למול ההסכם הזה. אבל אם אנחנו נלך דווקא לכיוון האמירויות, שם אני מתרשם, יוצאים מגדרם כדי לברך את הישראלים. משרד ההגנה של האמירויות צייץ היום בטוויטר, אנחנו מברכים את ידידינו הישראלים מהמדינה המתקדמת והמתפתחת. בתקשורת האמרתית אומרים נעשה הכל כדי שהאורחים בישראל, שים לב, ירגישו כאן כאילו היה זה ביתם השני. ככה שהתגובות, הייתי אומר, באזור המפרץ, הן תגובות מדהים, אוהדות, מדהים. יוצאות מגדר הרגיל. הדגל הישראלי, המטוס תגובות, הישראלי... מה התגובות בערב... ברוך שנייה, מה התגובות בערב הסעודית? בערב הסעודית, למרות שערב הסעודית איננה כמובן חלק מההסכם, והיא מצהירה באחרונה שהיא לא תלך להסכם תרם שתיגמר הסוגיה הישראלית-פלסטינית, הרי עצם העובדה שסעודיה אפשרה למטוס לטוס בתחום האווירי שלה, הופך את סעודיה ביני לא מעט גורמים בעולם הערבי לשותפה סמויה בעניין הזה. סעודיה מברכת על זכותה הריבונית של האמירויות לחתום על ההסכם הזה, אם כי הסעודים בעצמם, כפי שאמרתי, הם לא עומדים בתור. אני מעריך שסעודיה לא תהיה המדינה הבאה, אבל סעודיה מכבדת, צריך לומר, את הזכות של האמירויות לחתום על ההסכם הזה. האם ברשות הפלסטינית ובמחנה שמתנגד להסכם מוטרדים הרי מגל המדינות הבאות שאמור לבוא ורוצים לנקוט בצעדים למנוע את זה? מוחמד שטאי, ראש הממשלה הפלסטיני, אומר הבוקר, כואב לנו לראות את המטוס הישראלי נוחת באמירויות. הוא גם מתייחס לכיתובית קריית גת על בטן המטוס. הוא מזכיר שקריית גת היא איננה אלא למעשה פלוג'ה הערבית. ברשות הפלסטינית מוטרדים מאוד, אבל כפי שכבר אמרנו בעבר, הם חסרי עונים אל מול הגל הזה. אפילו נוצר מצב שכרגע גורמים ברשות הפלסטינית מתנצלים על גל הגינויים שהופנה כלפי האמירויות. הפלסטינים גם אפילו מזהים היום סכנה ליוזמה הערבית, בכך שהסעודים שותקים, המצרים מברכים. ברוך ידיד, תודה רבה לך. גם לך. השכלת אותנו מאוד. כל טוב. קובי פינקלר, ערב טוב. שלום, ערב טוב. מה נשמע? תל אביב לך. אני, לפני שאני אשאל אותך לדרום, שבאמת לא מתייחסים אליו מספיק, אני רוצה... האם אתה שומע קולות במערכת הביטחון לאור הביקור ההיסטורי באמירויות? מדברים על זה? מדברים מאוד, מדברים מאוד. מדברים שבסופו של דבר, הצעדים הללו יכולים לחסוך למערכת הביטחון הרבה מאוד משאבים מצד אחד תכנוניים, אבל הדבר הכי חשוב ביותר, כבר היום שמעתי... אתה אומר לי תכנוניים, אני חושב על מה שאתה חושב? כן. אוקיי, רגע, אני אגלה לצופים שלנו. אם נרצה לתקוף את איראן, אז יהיה לנו שם הבסיס. סליחה, כן. ודבר שני, הוא הצד היצירתי של למכור נשק, ולא רק נשק, אלא למכור כל מיני ציוד לחימתי. כבר עכשיו מתעניינות החברות הביטחוניות הגדולות בארץ, כמו רפאל, כמו אלטה, כמו אלביט, במכירת ציוד מתקדם לעבוד הביב. אני איתך אותי יותר מסקרן, במקרה יצא להיות עם ראש הממשלה בסינגפור, מעבר למחירה, יש עניין של פיתוח נשק משותף. נכון. הפיתוח עוזר לך כבר לעבור לשלב הבא, עם כסף שאחרים שמים. זה דבר שהוא אפשרי? היתרון הגדול שלהם הוא בדבר אחד, בכסף שלהם. אין להם את הידע, אין להם את היכולת. לנו יש את הידע, לנו יש את הכסף. נכון, אם היום דיברתי עם מרכז הסייבר בישראל,
יש דבר כזה, איפה הוא יושב, אני לא חושב שאתה יודע, הוא לא יושב במרכז הארץ. כן. ועצם העובדה שההזמנות מאיחוד האמירויות האמירו, תרתי משמע, בימים האחרונים בצורה מאוד משמעותית, עצם העובדה שצורפו למשלחת הזו גם עכשיו וגם זאת שתבוא מאבו דאבי לישראל, ראשי תעשיות הנשק בישראל, כולל דברים שאומר בחדרים סגורים, מנכ״ל משרד הביטחון, אמיר אשל, שהיה בהמשך לדברים שלך קודם, מפקד חיל האוויר, כל הדברים הללו נותנים מאוד יצירה טובה למערכת הביטחון. טוב, בוא נעבור לדרום. אני חושב שלפני הדרום אני חייב לך עוד משבוע שעבר. בבקשה. יום שלישי שעבר, ישבנו כאן בשולחן הזה כאן. פיגוע או לא פיגוע? נכון, אז אני התרעמתי מאוד. אתה צודק, כל מה שתגיד, תשמע. לא יגיד, תגיד אתה. נכון. אני לא יודע, אני שאני מתאר את המצב שהוא משוגע פה, אז אומר לי אתה קיצוני, אז אני כבר שותק. לא, לא צריך לשתוק, יש דברים שצריך לשתוק בהם ועליהם, יש דברים שהשתיקה באמת יפה עליהם. לא יודע למה לקח לצהל, לקח יומיים, ואז מיד, כאשר ביקשתי מאנשי צהל לפרסם את האירוע, מיד הוציא דובר צהל הודעה. אתה מדבר על איזה אירוע? אני מדבר על הפיגוע שבו נרצח הרב שי אוחיון בשבוע שעבר. אז כל הזמן סיפרו גם לי שמדובר באדם שהוא לא בפרופיל של שירות הביטחון הכללי. עצם העובדה שרק אחרי שבוע ימים שירות הביטחון הכללי, שנועד להיות עבור אזרחי מדינת ישראל, מוציא הודעה רשמית, לוקה בחסר. עובדים עלינו בעיניים, אבל בואו נעבור לדרום ברשותך. נעבור לדרום. אני מבין שהתקיים סיור. כן, אבל הדרום הוא פחות או יותר נשאר על אש קטנה, תרתי משמע. זהו, האש קטנה, תראה, לנו זה אש קטנה, תרתי משמע, אנחנו נמצאים פה בהיכל התרבות, אבל תשמע, אני קורא בטוויטר ציוצים של אנשים, זה שגרה לא פשוטה של שיגורים, של מאות שריפות, של בלוני נפץ. מה? תשמע, היום אחר הצהריים נפל בלון נפץ על מסילת הברזל שמחברת בין... ולכן סגרו אותה. לשעה. גם שבוע שעבר היה כך. כן. נכון, אני... את העובדה אפשר לומר, אבל את הצד השני של המשוואה, שאתה מדבר עם כל ראשי פיקוד הדרום. כינסתי שבוע שעבר לשיחה חמישה מראשי אלופי פיקוד הדרום בעשר שנים האחרונות. וכולם אתה שומע תשובה אחת. אין פתרון כאן של מלחמה נקודתית וכדומה. לפעמים זה מציק. זה הסיסמה. אין נכון, לפעמים זה מציק, לפעמים זה כואב, אבל בסופו של דבר... מה הבשורה שלנו לתושבי העוטף, מעוטף הבימה לעוטף עזה? מה הבשורה? מחכים לכסף הקטרי? את האמת? רק את האמת. אין בשורה. אל תיבנה שם. לא הכסף הקטרי כבר נכנס, והשליח נכנס ויוצא. והדרישות שלהם כל הזמן תהיינה, אז זה יורד מ-40 שריפות ל-7 שריפות היום, וזה יורד מ-30, וזה נגמר בכך שלא היו בימים האחרונים לא תקיפות של המחבלים. גם צהל, לפני 10 ימים, לפני שבוע ימים, תקף מדי לילה ולילה מנהרות טרור ועשה עבודה מאוד יסודית. אבל ביממה האחרונה, אחרי אתמול למעלה מ-30 שריפות, שום דבר לא. חיכיתי כל הלילה, מכשיר הטלפון, אשתי אומרת לי, די, לך לישון. מכשיר הטלפון היה לידי, חיכיתי להודעה דובר צהל, היא לא הבאה. גם היום הזה היא לא הייתה. אני הייתי מצפה שברגע שהראשון, שהבלון הראשון עולה לאוויר, 7 בבוקר תתקוף עמדה של צהל, תג של צהל יתקפו עמדות של החמאס. להפך, ישראל לא הפסיקה לתקוף. לא, הפסיקה לתקוף בימים האחרונים. למה? בגלל שאמרתי לך את האמת, לא יהיה לזה פתרון. אז זה הבשורה לתושבי עוטף... זה הבשורה לתושבי רצועת עוטף עזה, אבל יש בשורה טובה אחרת, מהצד השני שלהם. וכך הם מתבשרים. שמה? שמחר בבוקר הראשון בספטמבר, הם אומרים שכמות התושבים שם גדלה, עוד שבועיים מתחילה מכללת ספיר לעבוד ולתפקד, אין חדר אחד להשיג בכל העוטף. אז הם אומרים, הנה, הצלחנו בדבר הזה, עם ישראל חזק, עם ישראל עדיין חי. עדיין לא צריך להשלים עם ה... אלון שוסטר אומר את זה, שהוא לא ממפלגת כן, הימין. ברור. נכון. אני אומר את האמת אבל, זאת האמת. צריך להישיר מבט למצלמה, ולפעמים להגיד את האמת, גם אם היא כואבת. הוא ישיר מבט, למרות שיושב באלכסון, אז תפקפקו בזה. קובי פינקלר, תודה רבה לך. תודה רבה. מצוין, ערב טוב. אנחנו נצא לפרנסה, מיד נחזור, אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו, אנחנו נמצאים עם פרופסור חיים שקד, נשיא המכללה האקדמית לחינוך, חמדת הדרום. נכון. הצלחתי. יפה. מדהים. והנושא שלכם עכשיו הוא חוסן בחינוך. נכון. אנחנו, תסביר. אנחנו נמצאים בעוטף עזה. אנחנו בימים האלה נמצאים יחד עם כל אזור העוטף, תחת בלונים, שריפות, היה גם ירי טילים, צבע אדום. ואנחנו, כחלק מהמיקום שלנו, פיתחנו משנה חינוכית שנקראת פדגוגיה של חוסן.
שאומרת שחלק מהתפקיד של גננות, מורות ומורים, זה לפתח את החוסן של התלמידות והתלמידים. פיתחנו את זה עוד בשנה שעברה, עוד לפני בוא הקורונה, ועכשיו בקורונה זה נהפך להיות רלוונטי עוד יותר. ואתמול היה כנס מקוון, אני מבין. אתמול היה כנס גדול מאוד, כן, עם מאות משתתפים, שבעצם דיבר על חוסן בחינוך בכלל ובעידן הקורונה בפרט. אתה בעצם פה משנה את מטרות החינוך כמו שלפחות בגיל שלי הבינו, בדור שלי. מי הקנת ידע וחינוך וערכיות, בואו נחבק אתכם. האמת שזה לא או-או. אני חושב שכדי להקנות ידע, חייבים לפתח גם יכולות התמודדות. אם אתה מחזק את יכולת העמידה של התלמידות והתלמידים, אם אתה מחזק את העצמאות שלהם, את היכולת שלהם להשיג ידע בעצמם ולהציג ידע בעצמם, אתה תורם גם להתפתחות האישית שלהם וגם להישגים הלימודיים. איפה המכללה שלכם ממש נמצאת בדרום? המכללה שלנו נמצאת בשטח המועצה האזורית שדות נגב, כ-10 קילומטר מרצועת עזה. ואיפה אתה גר? אני גר בגוש עציון. אז אתה, בוא'נה, אתה עושה עבודת קודש גם בביתך וגם בעבודתך. נכון. ואיך התלמידים מגיבים, איך הצוות ההוראה מגיב לכיוון הזה שלכם? ההרגשה שלנו שבאנו עם מים צוננים לנפש עייפה. המורות והמורים באזור שלנו, התלמידות והתלמידים, אומרים זה הדבר, זה מה שחיכינו, זה בעצם הבסיס לכל העשייה החינוכית שלנו. גם ההישגים וגם הערכים וכל מה שאנחנו רוצים לעשות. בלי הפיתוח של היכולת של תלמיד לחלום בגדול, להציב מטרות, להשיג את המטרות שלו, בלי זה אתה לא יכול להשיג שום דבר. ולכן הרעיון הזה רץ... כי אני אגיד לך, אני לא מבין איך אפשר לקיים שגרה של לימודים בדרום שהוא מופצץ ובלוני תבערה וסירנות ומטוסי צהל. זה לא תל אביב, ואתה יודע מה? זה אפילו לא גוש עציון. נכון. אז יש איזשהו מין מושג של שגרת חירום, שבעצם ככה כל הזמן יש לך מאחורי האוזן איזה... כל הזמן אתה דרוך טיפה וכל הזמן, ויש ups and downs, אתה יודע, יש ימים שטיפה יותר רגועים, אבל אתה אף פעם לא רגוע ב-100%. והאמת שגם מתרגלים, אבל גם באמת כל המטרה שלנו היא לעזור לתלמידות ולתלמידים, וגם למורות ולמורים, לפתח את הכוחות שנדרשים כדי להתמודד בסיטואציה שכזאת. איך אתה עושה את זה? אתה מדבר על כוחות, אתה מדבר על חוסן. תנסה לתת לנו איזה דוגמה, איך אתה מפתח חוסן, או איך אתה מעביר אותו. בוא נתחיל איך אתה מפתח אותו, ואז ננסה להבין איך אתה מעביר. אז אנחנו באמת עושים שני דברים. א', אנחנו רוצים שנשות ואנשי החינוך יבינו שזה התפקיד שלהם, לפתח את החוסן של התלמידים. אבל ב', אנחנו בעצמנו מפתחים ארגז כלים, ואנחנו נותנים לאנשי החינוך כלים איך לעשות את זה. הרבה מאוד כלים לשיח כיתתי, אבל גם תוך כדי ההוראה והלמידה. אם אתה אומר לתלמיד, אתה מסוגל, ואתה אומר לו, בוא נחשוב איפה הקפיצת מדרגה הבאה שלך, ובוא תעשה את זה בעצמך, ואתה מציב לו מטרות שאפתניות, זה מחזק את יכולות העמידה שלו ואת יכולות ההתמודדות שלו בכל תחום בחיים, שהם חשובים גם בהקשר הביטחוני, אבל גם בכלל באזור הדרום, אנחנו רוצים שתלמידים יפרצו את נקודת הפתיחה שלהם הסוציו-אקונומית, ויגיעו לרמת השכלה והכנסה הכי גבוהה שאפשר. אתם בדקתם את זה שבאמת הגישה הזאת, או שזה עדיין צריך טרי, באמת הגישה הזאת מביאה פירות? אז אנחנו מלווים את זה במחקר. כרגע בשלבים הראשונים זה נראה מאוד מבטיח. אנחנו מאמינים שיש לזה פוטנציאל אדיר, ועם הזמן אנחנו... זה גם הולך... אני גם רואה את הביקוש של אנשים מכל הארץ לרעיונות האלה. אני מבין שיש פה משהו נכון ואמיתי. מה לומדים אצלכם? ואתה יכול לקרוא פה, יש לך חצי דקה לסיום. מה אתה רוצה להגיד לעם ישראל? אנחנו מכללה לחינוך. אפשר ללמוד אצלנו תואר ראשון ושני בחינוך. ואני חושב שהמיקום הייחודי שלנו הוא באמת מאפשר איזושהי חוויה חינוכית ייחודית. ללמוד על פדגוגיה של חוסן, לעשות פדגוגיה של חוסן, אנחנו עושים בשדות נגב, בנתיבות, בסדרות. ללמוד את זה ולעשות את זה, זה משהו שאין באף מקום אחר. אז בואו ללמוד אצלנו, זה המסר. פרופסור חיים שקד, הבאת את עצמך מצוין, תודה רבה לך. תודה לכם. תודה רבה לכם שגם הייתם איתנו. אלן שרה בק באולפן בירושלים. מה שלום חריקלין, זהו, החלטת ללמוד הוראה? האמת שלא, אני רוצה ללמוד ערבית. לא שלחו אותי למפרציות, אולי אני אלמד ערבית, אז נתנאל וכל הצוות ישלח אותי, את מבינה? תתחיל עם לימודי ליבה. לך, מזיע. שרה בק, המשדר המרכזי. תודה רבה, ריקלין, ערב טוב.